מה זה? בואי איתי. כנס אליי לסתם. כנס, שב. מה עשית עכשיו עם הטלפון? הייתי קצת בפייסבוק, בוס. קצת בפייסבוק. ומקודם? הייתי קצת בטוויטר. קצת בטוויטר. ומוקדם יותר היום? דיברתי עם החבר'ה בוואטסאפ. דיברתי עם החבר'ה בוואטסאפ. 900 שקל. מה 900 שקל? אני... אתה משלם לי 200 שקל ליום. אבל לי זה עולה 900. אם כן, הצצות בנייד פוגעות בכלכלה, כמו כן, השימוש בסמארטפונים משבש את פעולות המוח, ואנחנו באמת... יש פה אנשים שיכולים להוכיח... נציג חי של הבעיה הקריטית. כמו כן, השימוש בסמארטפונים עירית מפחית את האמפתיה של בני אדם, ודעתנו מוסחת ב-50% מהזמן, לא רק שאנחנו נוהגים, שזה... בכלל לא נעים. כן, אני משתגע מהאנשים שמסמסים תוך כדי נעים. וואי, וואי, וואי. נורא. כביש 6 על השמאל, על 120, והם עם הטלפון ביד. אני לא יכולה, כי באור אני צריכה להרים את משקפי השמש, כי אני לא רואה את המסך, ואני צריכה להתקרב לזה, אני... את צריכה להיות נהגת אוטובוס. פיזית לא יכולה לסמס תוך כדי נהיגה. כן. אני, בהחלט יכול להיות שיש השלכות, כמו לכל טכנולוגיה, על החיים האנושיים. השאלה אמפתיים פחות ממה, והעניין הוא שזה האנשים האלה שמוצאים להם חיים בחברה המערבית, הטכנולוגית והמפותחת. והסמארטפונים, שהם באמת המצאה פשוט נפלאה. כמה זמן ביום אנחנו מבזבז אותם? למה אנחנו לא חיים על בית עץ בטבע? לא, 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 אירי, תמצא את הגאה. רגע, אפשר לשאול אותה שאלה, חברים, לא להפריע פה. לכו, לכו, תקימו אוהל בסדרה, בצלמורו שם מתחת לכוכבים. רגע, אני רוצה לשאול שאלה, אבל כמה זמן, אני באמת שואל, כי אני מעט שיש, כמה זמן את נותנת לסמארטפון שלך ביום? כמה זמן את מקדישה לו? אני לא יודעת, אבל לא, אבל שאומרים יותר מדי ממה, מה הייתי עושה אם לא הייתי בסמארטפון? נגיד לפני 10 שנים לא היה סמארטפון, לא אחת לשבת כאילו. לרוץ בפארק לא עשיתי גם לפני שהמציאו את הסמארטפון. אבל היית קוראת ספרים? אני עדיין קוראת ספרים, כמו מגרסת ניירות במפעל ביטחוני גדול. אבל את כעת מיוחדת, כן, דנה. אני דווקא גרה בבית מאוד יפה, ועדיין יש לי בעיה מאוד מאוד קשה אם לתת לילדה שלי טלפון, סליחה, סמארטפון, אני אפילו לא קוראת איזה סמארטפון, קולטת. גרה בבית יפה, לא רוצה לחיות ברחוב, לא רוצה לחיות עם עלים מעל הראש, רוצה קדמה, לילדה שיש סמארטפון והיא מוגבלת בסמארטפון. ואני שמה לב, אם כבר מדברים על אמפתיה ועל רגשות, אני שמה לב שכשאני בסמארטפון, אני עונה לה בקוצר רוח, אני עונה לה בכעס, ואני שמה לב שכשהילדה שנמצאת יותר משעה בסמארטפון רצוף, היא נכנסת לדיכאון. נכנסת לדיכאון כי היא לא רואה אור שמש, כי היא תקועה בתוך מסך, היא עצובה. אין בן אדם שמגדל ילדים קטנים היום שלא יודע שלתת להם סמארטפון ביד, זה כמו לתת להם, אני לא יודעת מה. אבל אני מגביל אותה. עדיף את זה ישר, ציפרלקס. עדיף את זה ציפרלקס. אני למשל, לנו, הילדים הקטנים, מוגבלים לשעתיים סמארטפון ביום. לנו יש כלל בבית שכל אחד בחדרים שאתה יכול להיות עם הפלאפון, שבאים לחדר המשפחתי, אסור להכניס פלאפונים. חוץ מלך. אין כזה דבר. לא, גם לי לא. גם אני, הבנים שלי... תראו למי יש את הטלפון על השולחן. הילדים שלי נראים לי. עכשיו זה נכון, שאתה ברשתות חברתיות, שאתה פעיל... שימון! תסתכלו מה יש לי, אני הקרב מתחת עלייה. אין לי כלום. תראו מה יש לך, אלה אני. אני מודה, נכון שבכיוון שאני טיפה בטוויטר. טיפה. אתה גר בטוויטר. זה נכון, זה באמת מחלה. הוא היה פובליציסט הטוויטר הראשון. והרבה, ואתם לא יודעים כמה פעמים בא לי לקחת את הדבר הזה. כן. ובאיתה וולה. כן. להעיף את זה ולפרוש. בוא נעשה את זה עכשיו, הנה, בשידור. אוקיי. בוא נראה את שימון מבנפץ אני, אתם במדעי הרוח והחברה והשכל. אז אני אגיד לך מה אני עשיתי. אתם עושים מחקרים על זה? שכל אין, עזור. א' עושים, אבל אני אגיד לך מה אני עשיתי. בלי מחקר, מה שהתמניתי ראש המחלקה, יש אצלי ישיבות, כל ישיבה איך שהיא מתחילה, אני אומר לכולם, תביאו את הטלפונים, כולם נותנים את הטלפונים, אני שם אותם אצלי במגירה. הטלפון שלי, אני חייב לציין, ביום העבודה שלי, כשאני נמצא במכללה, תקוע במגירה, אני לא נוגע בו. אני אומר לכולם, שלחו לי מיילים, נשבע לך. אל תעשה לי ככה. צדיק, לא מאמין לך.